הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת ויצא, עמודים צדי זין, צדי ח', צדי ט', מאמר, ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף. שואל הזוהר הקדוש, מדוע יעקב ראה שהוא צריך ללכת מלבן כאשר נולד יוסף? עונה תשובה, והיה בית יעקב לאש ובית יוסף ללהבה ובית עשיו לקש. מה קשור לעשיו? הרי הוא היה במקום לבן. מילא היית אומר שיש את יוסף, אז הוא יכול להתגבר על לבן, אני מבין. אומר לא, לא כך. מראיות ויוסף נולד, אז אני יודע שאני כבר יכול להתגבר. השלמתי את גופי, השלמתי לפחות את הבנים מבחינת יוסף שהוא צדיק, אני יכול עם זה להילחם בעשיו. למה? כי יוסף הוא צדיק. וכל התיקון של לבא, של עשיו, הוא תיקון של האהבה. תיקון של הגוף. אני לא יכול לתקן את הגוף בלי צדיק. בלי שבירה על הברית, אני לא יכול לתקן את הגוף. לכן, איך אני יכול להכחיד את הרצונות הגופנים האלה שרוצים להשתלט עליי? על ידי הלהבה. של יוסף. מאיפה באה להבה? מהאש. מהאש של יעקב באה להבה. מה זה להבה? התלהבות. התלהבות בדרך השם, התלהבות של הצדיק, נותנת את הכוח להתגבר על הרצונות הגופנים. אז בכל אדם יש איזושהי נקודת צדיקות. שיש בה איזושהי התלהבות. האדם צריך להלהיב את עצמו בנקודה, בערכים האמיתיים שלו. כאשר הוא מלהיב את עצמו בערכים האמיתיים, אז הוא יכול להתגבר על הרבה מאוד דברים גופנים. ולכן צריך להתלהבות בדרך השם. אז אומר יעקב לעצמו, אם הגעתי למדרגה הזאת שנולד ממני, נולדה ממני כזאת צדיקות, אני כבר יכול לעזוב את העבודה הזאת. זאת אומרת שסיימתי את העבודה של ביטול עבודה זרה, שזה כנגד העבודה של אברהם אבינו, שזו העבודה שהוא עשה שם. אבל יוסף לא משלים את כל השבטים. דהיינו, לא משלים את כל ההבנות שיוצאות מבחינת יעקב. אלא צריך גם את בנימין, שהוא צד הנוקבה. הוא אמנם לא שייך לתת ראשונות, הוא צד הנוקבה. הוא צריך להיות מתוקן. אם נתגבר על עשיו, נוכל לתקן את צד בנימין שלנו, שיוכל דרכו צריכה להתקיים אהבה. זה הכל נמצא בראש, אבל צריכה להתקיים אהבה. כאשר נולד בנימין, מת הרחל. שואל הזוהר, מדוע? אומרת לי, כשנולד בנימין, נשלמו השבטים. דהיינו י"ב, זה שלמות הנקבה. היות והנקבה שלמה, אז יכולים להתאחד, יכולה למות רחל. מה זה נקבה שלמה? אנחנו יודעים שרחל היא הנקבה מחזה ולמטה. ולאה היא הנקבה מחזה ולמעלה. כאשר יש שלמות, אז הן מתאחדות. חזה ולמעלה זה חסדים מחוסים, יראה, אמונה. וחסדים מגולים זה צד הלב, צד האהבה, צד הגוף. כאשר מתחברת הנשמה והגוף, אז זה דבר שלם. כשיש את השלמות הזאת של הנקבה, אז לא צריך את אותה רחל ששימשה רק מחזה ולמטה. כי רחל מחזה ולמטה זה כמו גוף, אבל כמו גוף של גוי, חס ושלום. כמו גוף חיצוני. כמו גוף שלא נועד לקיים את השכינה הקדושה. זה כמו שושנה בין החוכים. אז מה צריך לעשות? צריך שרחל תירש את לאה, ותקנה את הקומה השלמה, ואז תהיה שלמות למדרגה. שואל הזוהר, אז למה לאה לא מתה? הרי אם רחל ולאה מתאחדות, אז גם שלאה תמות. רגע, לאה זה אמונה. זה עולם המחוסה, עולם הנסתר. זה ההשקפה. אומר, לא משנה מה קורה. את ההשקפה, את האמונה, צריך להשאיר כדבר שלם. ואם לא הצלחת, טעית, התקשית בלידתך, קרה משהו, זה יכול לקרות רק לצורת ההתבטאות של אותו נסתר, של לאה. אבל עולם הנסתר לא משתנה. עולם הנסתר הוא דבר קבוע. הם חוקים בלתי משתנים.
בצד המגולה אתה יכול לשנות, הצד המגולה יכול למות, יכול להיות גילוי אחר. הגילוי של גדלות, עכשיו היה גילוי של, של גדלות. לכן אי אפשר לבטל את הנסתר, הוא תמיד נשאר קיים. זה נקרא חסדים וחוסים. לכן את האמונה היא ודאי, את הוודאי לא משנים. את העולם המגולה שיורש את הנסתר, כבר יכול לבטא את הנסתר. כשרחל יורשת את לאה, היא יכולה כבר לבטא את הנסתר. לכן לאה רחל לא מתה. רחל לאה לא מתה ורחל מתה. לכאורה רחל היא השכינה הקדושה, אבל כשהיא עוד לא ירשה את לאה, היא לא מייצגת אהבה שבאה מהנסתר. בן אדם אומר, אני באתי וראיתי דבר חיצוני. ראיתי את חברי מבחינה חיצונית, ראיתי את ראובן חברי, ואני מרגיש שאני אוהב אותו. חדרתי פנימה, עכשיו אני מסתכל עליו שוב, ואני מאוד אוהב, מאוד מאמין בפנימיות של חברי ראובן. אז את כל ההתגלות החיצונית שראיתי קודם, אני לא צריך. אלא יש לחיצוניות שלו, להתגלות שלו דבר חדש. זו התגלות כזאת שיורשת גם את הנקודה הפנימית, גם את הנסתר. וכאשר היא נקודה חיצונית באה מהנקודה הפנימית, את כל המקרים האחרים אני מבטל, אני לא צריך אותם. לא צריך את כל הבחינות הקודמות שבאו, אבל לא מנקודה פנימית. עכשיו זה בא מנקודה פנימית. והנקודה הפנימית נשארה קבועה. או שהיא מתבטאת דרך חיצוניות אמיתית, או שהיא לא מתבטאת. ורחל הקודמת היא לא התבטאה עוד. ולכן רחל מתה מיד כשנולד בנימין. כי אז יש שלמות לנוקבה. וכשיש שלמות זה אומר חיבור. שלמות הנוקבה, תשמעו מה זה אומר. זה אומר שנוצר חיבור בין ההשתוקקות לבין הנסתר, לבין ההשקפה. אם יש לך השתוקקות מאוד גדולה, אבל היא לא באה מהנסתר, אז ההשתוקקות הזאת צריכה למות. אין לה קיום. לכן אדם, לא די שאומר, אבל אני נהנה מזה. אם אתה נהנה מזה, אבל זה בא מהנסתר, זה בא מהשקפה אמיתית מוודאי, מאמונה, אז אתה יכול לפעול את זה וזה יהיה דבר שמח ותהיה אהבה. אבל אם לא, אני אוהב. זה כל הרצונות האלה שאנחנו אוהבים, שהם רק חיצוניים, הם יצטרכו למות. כל הרצונות שלנו יהיו חייבים לנבוע מהנסתר. שואל אדם, אבל אני לא מכיר את הנסתר, מה אני אעשה? חזל גילו לך חלק, וחלק אתה תצטרך לגלות בעצמך. בבחינת שהנשמה של האדם מספרת לו את רזי התורה, אבל הוא צריך ללמוד להתקשר אליה. והבורא נתן לנו את כל היכולות הפנימיים האלה, כדי שנוכל להתחבר לאיזושהי מהות עליונה, בתוכנו וגם מחוץ אלינו. אבל זה צריך לעשות רק כאשר יש נאמנות מאוד גדולה להשקפה מדויקת. הכי טוב ללמוד אותה מחזל ולקבל אותה על עצמנו כאמונה. וזה מה שעושים בזוהר הקדוש, בתלמוד עשר ספירות, בספרי ההשקפה האמיתיים, שקונים את ההשקפה בצורה מלאה. לאה קרא לבנה אשר. למה אשר? כי אשר הוא מבחינת חסדים מחוסים שהוא דומה ללאה. זאת נקודה שהביא לנו כאן, יש לה איזה עניין. אבל עיקר מה שלמדנו היום, עם כך זה שני דברים. א', שכאשר גומרים עבודה זרה, גומרים אותה עם צדיק, זה סימן שאם אתה צדיק ועומד בברית, גמרת את העבודה, זאת אומרת, יש לך כבר את האמצעי, אני לוקח עבודה, אני יכול לעשות את כל מה שביכולתי. אני יודע להתמסר, אני יודע להתמסר כמו צדיק. אם אתה לא יודע את זה לעשות, ולא יודע לעמוד במסגרות, לעמוד בהתחייבויות, להרגיש שכשאתה מחליט משהו אתה יכול לעמוד בו, מבחינתך לא בטוח שאתה תצליח בתוצאה, אבל אתה מצדך נותן את עצמך לעניין, אז אתה יודע שהתגברת על עבודה זרה. אתה לא חייב לעבוד את עצמך. אחרי שהתגברת על זה, אז אתה יכול לבוא לעשיו, דיין למקום האהבה, ולהילחם עם הדבר הזה עד שתשיג גם אותו. כשאתה מגיע למקום הזה שנולד, למקום הזה של העבודה, אז צריכה להיוולד לך השתוקקות שלמה לאהבה. כי בארץ ישראל צריכים לעבוד על אהבה. ולבנות את בית המקדש. בעזרת השם שנזכה, אבל לפחות נדע
שזאת העבודה. עוד לא סיימנו את המאמר, בעזרת השם אנחנו נסיים אותו מחר, בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה רבה.